ראש חודש אדר שמח, נידורין דותן בצפת, והיום הייתי מבקשת לדבר עם בנות ישראל בעניין אינסוף בגוף אישה. אינני יכולה לחשוב על יום יותר מוצלח לדבר בעניין אלא ראש חודש אדר, ואנחנו צריכות לדבר בעניין ברצינות, אם אנחנו רוצים כולנו, גם גברים, להביא את הגאולה. אני יושבת קצת לא באמצע, כי אני אראה לכן בעזרת השם, לכם, אם אתם גם בנים מסתכלים, אבל אני אדבר בלשון הנקבה, כי אני רוצה לדבר בעיקר לבנות היום. כאן בעזרת השם אני אשים גימטריות. אסביר את המשמעות של הגימטריות. אנחנו, כל היהודים, אינסוף בגוף. אנחנו נולדים אינסוף בגוף, זאת המהות האמיתית שלנו. אלא אנחנו לא במודעות, כי אנחנו אינסוף בגוף, כל עוד שאנחנו לא חיזקנו וטיהרנו את החומר של הגוף שלנו די הצורך לשאת את המודעות הזאת. אז אנחנו מסתירים מעצמנו את האמת של להיות אינסוף בגוף על ידי כמה טכניקות כביכול. אחת מהן זה עצם העובדה שהתורה כתובה בכמה קודים. יש כל מיני קודים. אחד מהם זה הדבש, אחד מהם זה הגימטריות, הגימטריה הקטנה והגימטריה הגדולה. וגם הקודים שיש אותיות במרחב של כמה אותיות וכולי וכולי. כל זה כדי להסתיר מאיתנו את האמת של אין סוף, כל עוד שאנחנו לא מוכנים לשאת את העוצמה, החומר אינו יכול. אנחנו לא רוצים לאפס את החומר. כל התוכנית של הבריאה היא ליצור חומר המהווה משכן ראוי לאין סוף. זאת כל התכלית של הבריאה בכלל. כאן אכתוב בעזרת השם, כי המילה משכן היא הגימטריה של המילה אני. כשאני עושה גימטריות אני משתמשת בערכים של האותיות הסופיות, אם יש אות סופית בסוף תיבה. כאשר אני מתכוונת לערך של אות רגילה, אני כותבת אות רגילה גם בסוף תיבה. אז אם אני כותבת משכן בנון סופית, אני מתכוונת לערך של 700 ולא 50. בנות, אנחנו לא היינו הוגנות עם הבנים. אנחנו לא נושאות את אחריותנו, והזמן הגיע שאנחנו נחזור לתפקיד האמיתי שלנו, והיא להביא את הגאולה. כאשר אנחנו עושים גימטריות, אנחנו צריכים להיזהר עד מאוד לא להוסיף אימות קריאה ללא טעם. אנחנו עושים גימטריות, וזה אנחנו מתעסקים בקודש, אנחנו לא קוראים בעיתונות. אז אנחנו לא כותבים את המילה גאולה באות וו, כי היא איננה מנוקדת בשורוק, אלא בקובוץ. אין אות וו במילה גאולה. אז היא גימל, א', ל', ה'. וכך אנחנו נראה כי הגימטריה של גאולה היא 39, וזאת הגימטריה של המילה לידה, למד דלת ה', מנוקדת בחיריק חסר,
זה התו הנכון. וגאולה היא הלידה. ברגע שאנחנו מבינים כי הגאולה היא הלידה, אנחנו מבינים כי הגברים אינם יכולים להביא את הגאולה. רק בנות ישראל יכולות להביא את הגאולה. ואם אנחנו לא עושים את תפקידנו כראוי, אז הגברים מנסים לעשות את התפקיד והם אינם יכולים. מדוע? כל התכלית, כאמרתי, של הבריאה היא ליצור חומר היכול לשאת את העוצמה של האינסוף. המילה חומר ורחם במם רגילה אותה מילה. עכשיו אנחנו רואים כי במילה רחם במם רגילה זאת המילה חומר. אז רחמים הם גם חומרים. חומר גם אינה כתובה בוו, אלא בחולם חסר, חטא בם רש. אז רק לבנות יש הרחמים. יש הרחמים היכולים להפוך את החומר להיות חי ומפותח די הצורך לצאת את האינסוף. אנחנו רואים כי המילה מוח, שוב, כתוב בחולם חסר, בליבב, ממחת, מילה מוח נמצאת במילה רחם, חומר, אבל לא ההפך. פירוש הדבר שלנשים וגם לגברים יש מוח, כן? ומוח זה לב אחד, כן? אבל לגברים אין רחם, אין רחמים. יש להם רחמים באופן רגשי, אבל לא בבשר. רק הבנות יכולות להפוך את הרחמים, את החומרים, לחומר די טהור וחזק די הצורך לשאת את הגאולה, את הלידה. מהי הגימטריה של תורה 611 היא שווה לאת הרע. את הרע. השפה בה אנחנו לומדים תורה היא עברית. המילה עובר כתובה בקובוץ, לא בשורוק, אין שום וו במילה עובר. אז עברית היא עובר קדוש. הגימטריה של המילה עברית 682, זה מעשה מרכבה. רק אישה יכולה לעשות מעשה מרכבה, לא רק באופן עיוני, אלא באופן ממשי. להפוך את זה לבשר. משה, שגימטריה 345, זה הספר, גופי מדבר, זה גם אישה גאולה ואישה לידה. משה, גם הגימטריה של המילה שיריה. אז ללא כל ספק, כאן מדובר בהיריון. תורה היא השם רות ועוד ה'. רות, הגימטריה של עצמות
וגם מועצת. מדובר במועצת חכמות. התורה, זה גימטריה 616, זה גימטריה של יום, במם סופית, דורות, יותר, עצמותיי, בת ואם רות, מועצת אם ובת. האות יוד היא אם ובת. בראשית, גימטריה של בראשית זה 913, זה שם אחד, שם אהבה, זה אשרי בת. זה גם תיקון עולם. אפילו המילה שבת היא בת ועוד שין. אחת מן החילופים של העוד שין זה התפתחות, התפתחות בת, וגם בת מכל דור. רק הבנות, בנות ישראל, יכולות להביא את הגאולה, הלידה. עלינו ללמוד תורה באמת. מה זאת אומרת ללמוד תורה באמת? הגברים לומדים תורה במוח. עלינו ללמוד את התורה גם במוח, גם ברחם. פירוש הדבר להוות את התורה. מי זה אדם? אדם, בגימטריה 605, זה אדרת. זה גימטריה של את חוקי הטבע. זה גימטריה של הצדקות. אדם, אנחנו רואים את המילה אם באדם, והדלת שווה לכל בית ישראל. אדם היא אם כל בית ישראל. חווה ואדם היינו הך. מי היא חווה? הגימטריה של חווה 19. זאת המילה של איחוד, הגימטריה של איחוד. חווה היא איחוד. זאת גם הגימטריה של המילה גוי, שהוא גבי, גוף שלי, גבי. זה גם הגימטריה של עולם חדש. אז אדם, אדרת וחווה, גבי, גבי, האדרת של הקדוש ברוך הוא. להשם ברמה כזאת אין שום מין, לא זכר ולא נקבה. אנחנו רגילים לדבר על הקדוש ברוך הוא כאילו בזכר, אבל אנחנו תכף נראה, כי גם הזכר לא כל כך זכר. זכר 227, הגימטריה של המילה ברכה. וזכר הוא גם הזיכרון של משהו, כן? המילה יד הוא גם זכר, נכון? יד לשם למשל. יד זאת הגימטריה של השם דוד. האם דוד זכר? לא ברור. הגימטריה 14 של השם דוד, ד' ו' ד', בספר דברי הימים גם כתוב ד' ו' י' ד', אבל בינתיים אנחנו נתייחס לגימטריה 14. זאת הגימטריה של בת תורה. דוד בת תורה.
הנקבה בתורה היא נסתרת. אנחנו צריכים למצוא אותה. אנחנו צריכים לחפש אותה. אנחנו צריכים לדרוש אותה. מהי נקבה? נקבה היא הגימטריה של שם העיר ירושלים, כתוב בשתי יודין, זאת אומרת יוד בהתחלה וגם היוד לפני המם סופית. אז לא ירושלם, אלא ירושלים, זאת נקבה. הגברים אינם מסוגלים להביא את הגאולה. אנחנו צריכות לראות את הדברים האלה. כתוב בתהילים, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם. אשא עיניי אל ההרים, אל הגברים. מאין יבוא עזרי, מאין יבוא זרעי. מי יעזריע אותי? מי יכול להעזריע אותי? מי יכול להיות האב של מה שאני רוצה ללדת בעולם? עזרי מעם השם, לא מן הגברים, לא מהרבנים הגדולים ורב מעמד וכולי וכולי, אלא מעם השם. מה היא בית המקדש? לא הוא אלא היא. מה היא בית המקדש? והבה בו לא נשכח, כי בתורה המילה היא גם כתובה ה-וו א', בדיוק כמו הוא, אלא בניקוד של חיריק, כן? בית המקדש אנחנו רואים מיד ביתי, בית זה ביתי. אז מקדש זה מקדש ביתי. מה זה מקדש? מקדש זה גימטריה של 444, שזאת הגימטריה תלדי, או ילדת. אז בית המקדש הוא ילדת ביתי. כדי להביא את הגאולה, את הלידה, אנחנו הבנות צריכות להגיע לרמה של חומר די החוזק ודי התואר, לשאת להיות אין סוף בגוף אישה, שזאת המדרגה הכי עליונית בבריאה. אנחנו צריכות להוות, כי אנחנו אין סוף בגוף. וזה לא די שפה ושם יש נשים שהגיעו לזה, אנחנו אמורות להיות חברה. תורה 616, התורה 616 זה חברות, זה יום דורות חברות. רות is מועצת, עצמות. אנחנו וחווה זה גימטריה איחוד. אנחנו חייבות להיות מועצת חכמות. חכמות, דרך אגב, הגימטריה של המילה דעת. דעת היא גם הגימטריה, זה 474 של ערב רב. אם אנחנו לא מתנהגות ומקבלות על עצמנו את האחריות של להיות חכמות, אז הערב רב, פירוש הדבר, הרבנים נכנסים ומנסים לעשות את תפקידנו, והם אינם מסוגלים לעשות כן. לא היינו פייר איתם. יותר על כן, הבנים לומדים תלמוד. תלמוד זה לא אבק של ארץ ישראל. תלמוד זה הבוץ של בבל. אז הם מנסים להתחזק, לחזק את החומר שלהם בבוץ של בבל. מה קורה?
הבוץ נסדק ונשבע, כי זה סתם בוץ. הווק של ארץ ישראל זה החומר של אותם הנשמות שהגיעו לרמה של להיות אינסוף בגוף ביודעין. וכשאנחנו לומדות תורה, מה קורה? אנחנו מחזיקות את הספר. זה נראה כמו ספר, אבל מה קורה? אנחנו מזיעות. שמן יוצא מן האור. אנחנו נושמות. יש עדים מן האף, מן הפה. או יוצא מהעין, אנחנו כך מחיות את האבק היבש, הכביכול מת, ואנחנו מחיות את האבק והיא חיה. זה תלמוד תורה אמיתי. ואז זה הופך להיות חלק מן הגוף שלנו. אנחנו נדבק אל האבק של הגוף. גוף של אלה שהגיעו למודעות של אינסוף בגוף, וזה הופך להיות חלק מאיתנו. אנחנו לומדות בעברית, זה הופך להיות עובר. אנחנו נכנסות להיריון, עטרה, זה תורה. אנחנו נכנסות להיות בהיריון, בעובר קדוש, ורק אז אנחנו יכולות לפתח את העובר ברוב רחמנו עד שהוא חזק די הצורך ללדת. אנחנו, מה זאת הגאולה? אנחנו משנות את חוקי הטבע ואת החומר. אנחנו עכשיו חיים בעולם שחוקי הטבע וטיב החומר מאוד יהודים. אנחנו צריכות לחזק את זה כדי לשאת את האינסוף. מה זה חוק הטבע? חוק הטבע, כפי שתראו כאן בעזרת השם, הגימטריה של 194 זה צדק. כן? זה צדק. חוקי הטבע אמורים להיות ההתגלמות של צדק עצמו, ואנחנו מגיעות לכאן רק כשאנחנו משנות את טיב החומר שהוא יהיה טהור. רק נשים מסוגלות לעשות את העבודה הזאת. אז בנות ישראל, מאוד נוח לנו לשחק את הראש הקטן, לחסות את הראש, לחסות את האושר, כן? ולהתנהג כמו השפחה. ממלא, עיניך שפחה, את המלכה. וכל עוד שהמלכה מתנהגת כמו השפחה, ומסתפקת במס השפתיים שהיא המלכה, אבל בעצם יום יום היא נותנת לחומר הגוף שלה להשתעבד, העולם יראה כמו שהוא נראה עכשיו. ואני מאוד מקווה שאתן מספיק רחמניות, שאתן מסוגלות לרחם על העולם ולהתחזק ולצאת מן הניסטר ולהתגלות ולשאת את אחריותן כהמלכה, אם העולם, אם כל בית ישראל, אם כל היקום, נרתם לתיקון העולם ולעגולה. אני לא אשקר לכן, אחותיי. העבודה היא כואבת. כי העבודה היא ההיריון הכי ממושך, הכי קשה, ו תוך כדי ההיריון עם שלב מסוים, את כבר יולדת שלב אחר, לא פשוט. לא פשוט להיות בת ישראל, להיות אם העולם. ישראל, הגימטריה של אמך או אמך.
אנחנו האם. וזה הריון מתמיד, וזה לידה מתמיד. באיזה שלב אנחנו מגיעות לרמה די גבוהה, שאנחנו נהנות מצירי הלידה, מצירי הלחץ. לחץ, הגימת שלי, שבשלום. אנחנו חוות את צירי הלחץ כיצר בשלום, וזה הופך להיות הנאה. אבל זה לא בא מיד, אנחנו צריכות לעבוד על עצמנו, אבל לא יעזור כלום. אם אנחנו לא נקבל על עצמנו את השלבים הכואבים, ונלד עולם צדיק, לא יהיה עולם צדיק. חג פורים שמח לכולנו, תודה.